שתי קבוצות שאפתניות מאוד. הפועל תנסה בוודאי להגן על הישג של 6 שנים ללא הפסד, אבל הניצחון חשוב לה יותר כדי לשקם את המורל לאחר ההפסד לשמשון במחזור הקודם. מעניין יהיה לראות בפעולה כמה משחקניו של שפיגלר בתפקידיהם החדשים, כמו גיל לנדאו בחוליית הקישור ורפעת טורק בעמדת החלוץ המרכזי, לצידו של שבתאי לוי שאיבד שיניים במחזור השני ושב היום להרכב כדי לחכות את ג'ו ג'ורדן גם במגיחות השער. מנגד מצטרף היום מיקי בן שטרית למערך החלוצים של קבוצתו החדשה, בן שטרית מספר 10, ואין ספק שזוהי תוספת כוח רצינית למכבי תל אביב שהצליחה לכבוש עד עכשיו בסך הכל שני שערים. בן שטרית, היודע לחזיק בכדור ולכבוש, יקל בוודאי מאוד על הוותיק שבחבורה ויקי פרץ החוזר לכושר טוב. הגנת מכבי תל אביב נהנית מפריחה מחודשת של אבי כהן ומן הידיעה שמאחוריה בין הקורות ניצב שוער צעיר ומוכשר מאוד, רוני גינזבורג. צבי שריר שופט במשחק, הפועל תל אביב בתלבושת האדומה תתקוף את השער שמשמאל. ניסיון התקפה הראשון שלה עם סיני, מאחור זהו מספר 2, מאיר נחמיאס, אקויז ובשער הוותיק אריה בז'רה. אלי כהן, נתן לך מגמה קצת ארוכה, ואני ניסה לבלום אותו, הכדור עובר למכבי תל אביב להתקפה הראשונה שלה. חי קרייס משחק היום בתפקיד המגן הימני, אל שהפריט עדיין לא נגע בכדור. זהו הלוי. אז זה היה מיקי כהן, עכשיו עבירה על ויקי פרץ, עבירה של זנה. יווני איבד את הכדור מול חומה של הפועל תל אביב, מאחור בז'רנו. הכדור היה חלש מאוד, מגיע אל בן שטרית. זנה. עכשיו יווניר השקעה קצת, אבל עוד הזדמנות עכשיו וזה יכול להיות שער. את מסירת הרוחב הזו של מיקי כהן איש לא הצליח לתפוס. כדור מגיע אל טורק, צריך דווקא מאחור ונותן לרמלר לשחק בעמדה קדמית יותר. עכשיו לנדאו מספר 8, אל ז'אנו. ושחקנים של הפועל תל אביב מחכים למסירה של ז'אנו. מצליח להעביר אותה. אל לנדאו בועט! והכדור נעדף יפה מאוד על ידי גינזבורג. הזדמנות ראשונה להפועל תל אביב, ובוני גינזבורג מוכיח כבר עם פתיחת המשחק עד כמה הוא מהיר באינסטינקטים שלו. הכדור של לנדאו היה חזק מאוד, בוני ידף אותו ממש באינסטינקט. עכשיו טורק ובן שטרית, ובן שטרית מצליח לעבור פעם אחת, אבל עדיין אין לו עזרה. עכשיו גם אבי כהן נכנס לעמדת נגיחה, כדור לעברו, מגיע אלי וניר, חופשי לגמרי, יכול לבעוט לשער, מחפש עמדה קצת יותר נוחה, מעדיף למסור, ואבי כהן יכול להבקיע. ויקי פרץ, ההתקפה של מכבי תל אביב שהחלה יפה נגמרת בכל עמוד חלושה. נכנס לשחק במכבי תל אביב רפי כהן מספר 4 במקום ויקי פרץ. שבתאי לוי השתחרר, השופט נותן לו יתרון למרות העבירה. עכשיו חוץ במכבי. פשוט שוער נפלא. טוב, רמלר יודע לנצל טעויות, והייתה כאן טעות של חי קרייס שהעניק לו כדור מתנה. רמלר יכול היה לכבוש, אבל בוני גינזבורג לקח את הכדור הזה בזינוק מצוין. יש לו מכבי תל אביב מספיק שחקנים בהתקפה, זהו מיקי כהן, המסירה לבן שטרית מול זנה.
חוזר חנוכה משחק עכשיו במרכז השדה קצת מאחור מסירה יפה של אבי כהן למיקי כהן רפי כהן מסמן לכדור נגיחה לא הגיע אליו אלי כהן הרחיק עכשיו איווניר נאבק עם מוריס ז'אנו השופט אומר אין עבירה דוקרב הוגן והפועל תל אביב להתקפה לנדאו נרדף על ידי מיקי כהן מוסר את הכדור יפה שתי לוי בשמאל מתאושש ראשון והכדור בחוץ הנה הפועל תל אביב בעוד הזדמנות אחת כאשר שבתאי לוי למרות התקלות קשה עם המגן שלו הצליח להתאושש, הצליח גם לבעוט אבל לא מצא את המסגרת ועדיין 0-0 רפי כהן אגח, אלי כהן מרחיק מיקי כהן זהו שימונוב הרבה שחקנים של מכבי תל אביב נמצאים כאן בן שטרית מחכה לכדור רוחב והכדור בפנים 1-0 שער של אלון נתן והקהל של מכבי תל אביב יכול עכשיו לשמוח היבש ערנו נכנע לכדור נגיחה של אלון נתן שזוכה לליטופים השחקן הזה הוענש בירידה לקבוצת הנוער של מכבי תל אביב לפני שבועות אחדים אבל הוא הוחזר על ידי שניאור והוא עכשיו מחזיר את החוב מנשה שמעונוב מספר 6 הוא השחקן שעלה לעזרת ההתקפה שלח כדור רוחב מצוין אלון נתן ניתר בתזמון ועיתוי מצוינים כדי לנגוח פנימה ב-1-0 למכבי תל אביב השער הזה יעורר בוודאי את המשחק והכל יכול לקרות כאן וז'אנו נשלח קדימה רמלר בעמדת נגיחה, גם שבתאי לוי ז'אנו מחפש דרך לבעוט לשער, נהדר העדיפה הייתה של קרייס, יש לו עוד הזדמנות עכשיו נחמיאס מסר ללנדאו נסה לשלוח את נחמיאס פנימה לתוך הרחבה והכדור בחוץ מאיר נחמיאס המגן הגיע עכשיו לעמדה די נוחה ליד השער וכמעט כבש לא הייתה עבירה של מוריס ז'אנו וכדור חופשי למכבי תל אביב מכבי תל אביב ואולי להתקפה האחרונה שלה במחצית הזו כדור אל מיקי כהן מיקי התקרב קצת עכשיו אלון נתן המסירה שלו לרפי כהן נחית הכדור למאיר חנוכה והכדור נהדר פשר בן שטרית כך שחקן עושה הופעת בכורה כמו גדול ‫2-0 למכבי תל אביב, ‫ממש לקראת השריקה. ‫מאיר בן שטרית, ‫הוא עבר למכבי תל אביב ‫בדיוק בשביל זה. ‫מאיר חנוכה, איש שבעט את הכדור הראשון, ‫בז'רנו הצליח רק ללטף אותו, ‫ושם מרב לכדור בן שטרית, ‫הניח את הכדור ברשת, ‫במקום הנכון, ב-2-0. הנה אריה בז'רנו, הוותיק בשחקנים כאן על המגרש, אולי רואה את קבוצתו צועדת לקראת הפסד ראשון מאז שנת 78-79. האם יש זמן לעוד התקפה אחת? זהו רפי כהן. משחק לכיוון הלא נכון. סיני מנסה לקטוף את הכדור בדרך, לא מצליח. אבי כהן נפגע.
אבי כהן משקיע הרבה מאוד מאמץ במשחק. הוא משלם עכשיו את המחיר. משה סיני זכה גם לעזרה בגין העבירה הזו על כהן. שריר מסיים בשקט את המחצית הראשונה. הוא משוחח קצת עם משה סיני, אבל זה האיש שבו אנו מתבוננים. מספר 14, אלון נתן, שכבש את השער הראשון לזכות מכבי תל אביב במחצית הזו. מאיר בן שטרית, במשחק הבכורה שלו, כבש את השער השני. 2-0 במחצית לזכותה של מכבי תל אביב. בזמן ההפסקה נערך באצטדיון בלומפילד טקס יפה שבו העניקו הפועל ומכבי תל אביב קשורות לשני שחקני עבר מפורסמים. אחד מהם נמצא איתנו באולפן, יעקב חודרוב, שעשה את הבכורה שלו במשחק בין ארצי יחד עם יהושע גלזר מעבר לכביש, שניהם בשנת 49 נגד נבחרתה של קפריסין. יעקב חודרוב שיחק במשחק שלם ויהושע גלזר החליף את משה ורון, כך אומרים ספרי ההיסטוריה. שני שחקנים שכל ילד רצה אז להידמות להם ולא לאף אחד אחר. וזו המחצית השנייה. המחצית השנייה, עורך מרדכי שפיגלר חילוף כפול, מכניס את רפי שמואל מספר 14 ומשה מוסטרל מספר 16. שני אלה מחליפים את דוב רמלר ורפעת טוק. מכבי תל אביב תתקוף עכשיו את השער שמשמאל. בדרך כלל אתה רואה את התמונות הללו בנתניה, בירושלים, לא כאן בבלומפילד, אבל כאשר האצטדיון מלא מפה לפה ומחירי הכרטיסים האמירו כל כך, הכל הולך, אפילו אם אין מעלית בבניין הזה. לאנדר עם הכדור, אול קרייס. אז בינקוב יוצא כדי להדוף ומצליח. אלי כהן. רפי שמואל מגיע אל סיני, ומין לו אבי כהן במרכז ההגנה, מרחיק בזמן. של אלי כהן מסובך עם שחקנים ומאבד את הכדור, אבל מקבל רפי שמואל ביתה טובה וגינסבורג לקרן. ביתה מפתיעה מאוד של רפי שמואל, פועט מן המקום. אלון נתן מנסה לעבור את מוסטרל, עבר אותו, עכשיו בתוך הרחבה מחפש דרך למסור, לא הצליח, יש לו עוד הזדמנות. ובז'רנו יצא כדי לקלוט את הכדור. אותו מאבקים קשים מאוד להפועל תל אביב בתוך הרחבה שלה. אלי כהן נאבק והשריקה מגיעה עכשיו לעבירה של מיקי כהן על אלי כהן. וכאן השופט שריר צריך להתערב כדי להרגיע את הרוחות. גיל לנדאו מפתח התקפה להפועל תל אביב. בצד שמאל נמצא שמואל, במרכז שבתאי לוי. וזאת תהיה קרן לזכות הפועל תל אביב. 20 דקות מפתיחת המחצית השנייה. גיל לנדאו אל פינת הקרן. שבתאי לוי, סיני, אלי כהן, גם יעקב אקויז ממתינים לכדור הקרן. ו... עכשיו גינסבורג עולה אל הכדור וזו יעבירה עליו. רוני גינסבורג כמעט שילם עכשיו מחיר של שעננות אולי. הוא עלה לכדור קרן פשוט מאוד, היה צריך להיות שלו בלי בעיה, אבל הכדור קפץ לו מן הידיים, ואז בניתור השני שחקן של הפועל פגע בו תוך כדי עלייה אל הכדור בתוך קופסה בחמש, וזה אסור. דוד שווייצר יכול לשבת עכשיו ביציע נינוח ורגוע, הוא ראה את קבוצתו משחקת מחצית אחת יוצאת מן הכלל, ואת אלי אוחנה עושה שמות במכבי חיפה. עכשיו אפשר לצפות ולהנות. הכדור מיועד לשבתאי לוי. עולם בעבירה.
יהיה כדור חופשי לזכותה של הפועל תל אביב. הזדמנות של הדקות האחרונות עכשיו להפועל תל אביב. עוד 120 שניות לסיום, בלי זמן פציעות. משה סיני מוכן לבעוט. זה לא היה המשחק שלו. הוא חזר אל לנדאו. עכשיו אקויז. כאשר רוני גינזבורג ממקם את עצמו כל כך נכון וכל כך שקט, קשה יהיה מאוד להכניע אותו. חי קרייס עם הכדור, מעביר עוד כמה שניות, שולח קדימה את בן שטרית, מנסה לעבור, מצליח לעבור, זה צריך להיות שער, וכן! איזה יופי! מאיר בן שטרית, 3-0. הדקה 46, דקה שמכבי תל אביב תזכור והפועל תל אביב תרצה לשכוח. יש במגרש אנשים שאינם שחקני כדורגל. השופט שריר עדיין לא סיים את המשחק, והמשטרה עכשיו פורצת כדי לנסות ולצוד את האוהדים, אבל איך אתה יכול לתפוס אותם? השמחה פרצה את הגדרות, גם את השערים. יש עוד כמה שניות עד לסיום המשחק, אומר שריר, וזה הזמן להתבונן שוב לא בשער שאנחנו רואים עכשיו ובמה שסביבו שלא כל כך יפה, אלא בשער של בן שטרית. בן שטרית בקרב אחד מני רבים עם מאיר נחמיאס. הפעם מאיר שטרית גבר עליו, הצליח לברוח ממנו למרות עבירה. השופט נתן לו להמשיך, היה לו מספיק זמן לכוון את הכדור שלו, ובג'רנו נכנע בפעם השלישית היום. זהו סיני, מקפץ ומדלג, מצליח להעביר את הכדור, וגינזבורג לא מוכן לספוג שער אפילו כשהניצחון בכיס. עכשיו סיום רשמי, מכבי תל אביב 3, הפועל תל אביב 0, שני שערים כבש השחקן מספר 10, מיקי בן שטרית, שנפרד עכשיו ממשה סיני העצוב. השער הראשון של אלון נתן, אבל מחמאות רבות מאוד מגיעות גם להגנה של מכבי תל אביב, ובראשה אבי כהן שהפגין היום משחק מעולה, יחד עם השוער בוני גינזבורג. בסיום, מכבי תל אביב 3, הפועל תל אביב 0. זה הזמן שאבי כהן רץ אל האוהדים של מכבי תל אביב ביציע הדרומי כדי לומר להם תודה, יחד עם כל חברי מכבי תל אביב. מיקי בן שטרית, הופעת בכורה והופעת בכורה יוצאת מן הכלל. איך הרגשת בקבוצה היום? מצוין, מצוין. אני כבר מרגיש בשבועיים מצוין, והרגשתי גם היום מצוין. הייתה ציפייה גדולה ממני. אני חושב שעניתי על הדרישות. בתפקיד שלי אני צריך להבקיע שערים. עשיתי את זה על הצד הטוב ביותר. שני שערים, זה מספק אותי, מספק את הקבוצה. ניצחון גדול וחשוב. היו היום בדרבי שחקנים ששיחקו טוב יותר, כמו אבי כהן, מנשה שימונו ואלון נתן, וכמובן בן שטרית, ושחקנים שיחזבו, במיוחד בקבוצה המנוצחת. אבל דומה שגם בדרבי הזה היה לשוערים תפקיד מרכזי. אבל קודם יעקב חודורוב, משהו קרה לפועל תל אביב, ומשהו נדמה לי בחוליית הקישור שלה שלא תפקדה היום. אני לא יודע מה קרה היום לפועל תל אביב. הם כאילו ויתרו על מרכז השדה, לא הייתה רעננות במרכז השדה, והם לא הגיבו להתקפות של מכבי ולכל הערכות של מכבי במרכז השדה. לכן יצא שכל הזמן הפועל התגוננו על קו ה-20, 16 ו-20 מטר שלהם. וזה הזמן באמת לצפות בשני השוערים. מתחילה אריה בג'רנו, נוכל לראות עכשיו ביחד את מנשה שמעונוב עם הכדור בפריצה, והוא מקשיל את הכדור. איכן טועה כאן בג'רנו, אם הוא טועה? אני חושב שהוא טועה ברגע שהוא לא קטע את מעוף הכדור לפני שהשחקן היריב נגח אותו. ואם שמים לב, הוא עומד אחרי השחקן, לא לפני השחקן. זה היה אלון נתן שכבש את השער הראשון לזכות מכבי תל אביב. וכאן שוב כדור רוחב, ולזכותה של מכבי תל אביב, נדמה לי שלכדור הזה אף שוער לא יכול להגיע, הוא גבוה מאוד. אבל כאן שוב יש לשוער תפקיד, מיד כשהכדור יחזור אל מאיר חנוכה מספר 2 בתחתית התמונה, מה צריך לעשות השוער כעת?
לדעתי, הוא חייב היה להדוף את הכדור לאותו צעד שהכדור נבעט ממנו. מפני שברגע שהוא עודף אותו למרכז השדה, חייב להיות שחקן יריב שיכניס את הכדור לפנים, וזוהי המלאכה הקלה ביותר שהשוער שרוע על הדשא. מנגד בוני גינסבורג, שוער הצעיר של מכבי תל אביב, אנחנו רואים אותו עכשיו ועוצר עצירה אינסטינקטיבית מני רבות. לדעתי זה השוער הטוב ביותר שהיה היום בין ארבעת השוערים במגרש, ועתידו עוד לפניו, שוער ערני, שוער שמשחק בביטחון, ומשרה גם על הקבוצה שלו, נותן לה ביטחון לשחק חופשי בשטח. ורואים את זה באיזה חופשיות שהוא עוצר ובועט, וקולט כדורים. כאן הוא הוציא כדור שעשה את הדרך לשער, כדור קצת חלש, שצריך לומר, של רמלר, שניסה להקשית. כן, אבל הוא מגלה ערנות, והוא קולט אותו לפני שהוא מגיע לזווית. מנגד נוכל לראות השמטה די משונה של בוני גינסבורג, איך זה קורה? זה קצת משעננות שלו, מביטחון עצמי, ולכן גם אחרי השמטת הכדור לקח לו 10 דקות להתאושש עד אשר הוא חזר לעצמו. ואנחנו רואים שבמשך ה-10 דקות האלה הוא לא יצא לכדורים שהוא בתחילת המשחק יצא אליהם. יש לי איזו הרגשה שבוני גינסבורג מזכיר קצת אותך בימים הטובים ההם. אני לא יודע אם הוא מזכיר אותי, אבל אני חושב שהוא יהיה שוער שעוד ידובה רבות בארץ. יעקב חודרוב, במשפט קצר אחד, היית היום בדרבי, נדמה לי, די הרבה שנים עברו מאז שביקרת במגרש כדורגל, כאן בארץ לפחות. האם היה הבדל בין הדרבים של אז להיום? הדרבים של פעם היו דרבים יותר פוליטיים גם. הפועל ייצגו אז את המערך, את מפאי, מכבי ייצגו אז את הימין. זה היה אז יותר איזה מין קרבות בין הקהל, בין האוהדים, בעיתונות. אפשר היה לחוש את זה יותר ברחוב. כאן זה דרבי של כדורגל. של כדורגל. אז זה דרבי של